אז הגיע הערב. יפה. אחרי 29 סונטות, אנחנו עם השלוש האחרונות, במסע האחרון לפסגת האברסט. הצעדים האחרונים ממש. ויש לנו שלוש סונטות שהן מהיפות והמיוחדות, עד כמה שאפשר לומר דבר כזה על סונטות של בטהובן, עדיין זה המצב. כל אחת מהן מתייחסת לנושא של צורת סונטה באופן שונה. לכל אחת מהן יש ייחוד. אנחנו חייבים לזכור את הרקע. בטהובן כבר נמצא עמוק בתוך התקופה האחרונה של הכתיבה שלו. הוא עבר את מחסום היוצרים שהיה לו בשנות ה-10 של המאה ה-19. הוא כבר עמד במשימה שהוא הטיל על עצמו, לכתוב את הסונטה הגדולה והמשמעותית ביותר שנכתבה עד אז, ואת זה הוא עשה בסונטה הקודמת ששמענו, מספר 29, המרקלביר. עכשיו הוא לא מרגיש מחויב לשום דבר. הוא יכול לכתוב בדיוק כמו שהוא רוצה. יש מוציא לאור בשם שלזינגר שמזמין ממנו כמה יצירות, והוא מחליט שהוא יכתוב שלוש סונטות, בסופו של דבר, הן לא היצירות ששלזינגר מפרסם, אבל זה נתן לו מוטיבציה. היצירה הראשונה, הסונטה אופוס 109 במי מז'ור, ככל הנראה התחילה את הקריירה שלה בתור בגטלה. הפרק הראשון נכתב בנפרד, דבר שאפשר לבטהובן לעשות משהו מאוד מאוד יוצא דופן עם הסונטה הזו. מתחיל לעבוד עליה בשנת 1820. אז אם נסתכל לרגע על הנושא של הסונטה, רק אחבר את כל האלקטרוניקה. בעבר הוא השתמש בנושא הזה, אתם זוכרים? בסונטה קטנה וחמודה בסול מז'ור אופוס 79? זה בדיוק אותו רעיון. אז הרעיון הזה מתבשל אצל בטהובן והוא מחליט כאן להביא אותו אל המקסימום. אבל מה בעצם קורה? זה הנושא הראשון שלנו. הוא לא הסתיים, כפי שהוא היה אמור להסתיים, הוא לא הסתיים... לא בטהובן. עולם אחר לגמרי, רציטטיב איטי, מתפקד בתור הנושא השני. עכשיו, זה לא דבר שאנחנו רגילים אליו. בפרק סונטה יש נושא ראשון, אבל אז יש מעבר שבו לאט לאט המלחין אמור למצוא את דרכו אל הנושא השני. כאן זה היה נושא ראשון באופי ובמהירות אחת, ואז בום, הפתעה מוחלטת, נושא שני. שום קשר, עולמות שונים, אם אני הייתי מנגן לכם כל אחד מהם בנפרד ולא הייתם מכירים את היצירה, סביר להניח שלא הייתם חושבים ששניהם שייכים לאותה יצירה. לאחר מכן הוא מפתח קצת את הנושא הראשון, יש לנו שבעה לנושאים לשניהם, והפעם הוא מסיים את הכל בצורה מאוד מאוד יפה, וללא הפסקה עובר לפרק השני. פרק סוער, פרק וירטואוזי, שוני מוחלט מהאופטימיות והאינטימיות ששמעתם עד עכשיו. אז מיד אחרי הסוף של הפרק הראשון... שני הפרקים ביחד עומדים להסתיים תוך פחות או יותר 6 דקות. ואז
המוקד של היצירה עובר לפרק השלישי. דבר שאנחנו לא רגילים לו. עד עכשיו בדרך כלל הפרקים הראשון והשני של הסונאטה היו הפרקים הגדולים. כאן בטהובן נותן לנו פרק של נושא ווריאציות. וזו לא הפעם האחרונה שהוא יעשה את זה. הפרק הזה הוא כמעט כמו חזרה גנרלית לקראת הפרק השני של הסונאטה האחרונה, שנשמע בחצי השני היום. יש לנו נושא אינטימי, פשוט, מזכיר קצת קורל כנסייתי. הסונטות שבהן הוא נותן גם הנחיות לגרמנית וגם הנחיות באיטלקית. דיברנו על זה כבר מאופוס 90, שהייתה לו איזושהי רתיעה מפני השימוש באיטלקית בתור שפה שבה הוא כותב מוזיקה, אחרי כל הסיפור עם נפוליאון. בכל מקרה, כאן יש לנו נושא ושש וריאציות. כאשר בסוף אתם תזכו את הסיום של היצירה בזה שהוא עושה בדיוק את מה שבאך עושה בווריאציות גולדברג. הוא מסיים את היצירה באותו נושא שהתחיל את הפרק הזה. יש משהו מאוד חשוב שקורה בפרק הזה. עד עכשיו, כשיש לנו נושא ווריאציות, אנחנו רגילים לזה שמלחינים בתקופה הקלאסית הולכים לפי איזשהו שטנץ מסוים. הם מתחילים בזה שהווריאציות הראשונות נעשות יותר ויותר מהירות באופן הדרגתי, ואז אם היצירה היא בסולם מז'ורי, פתאום נעבור לסולם אחר, לסולם מינורי, ותהיה וריאציה שמשנה את כל הקצב, ואז אנחנו נסיים. יש ממש תבנית. אני מלמד את התבנית הזו בשיעורי צורות ואנליזה. לא בפרק הזה. בפרק הזה זה יותר דומה למחזור שירים. מפני שאתם תשמעו בכל אחת מהווריאציות, אכן, קשר לנושא, אבל כל אחת תהיה עולם אחר לחלוטין. באופי, במרקם, בחומרים שהוא בוחר לקחת מתוך הנושא והחומרים שהוא בוחר להציג כחומרים חדשים. התחושה היא ממש כאילו שהוא יוצר סדרה של מיניאטורות שכולן מבוססות בצורה כזו או אחרת על הנושא העיקרי. ובזה בטהובן בעצם פורץ את הדרך לנושא ווריאציות כפי שיגיעו יותר מאוחר במאה ה-19 ביצירות כמו למשל הווריאציות הסימפוניות או הטיונים הסימפוניים של שומן, לדוגמה. הדבר המעניין זה שהווריאציות מתוך הסונטה האחרונה בדו מינור הן וריאציות יותר מסורתיות מהבחינה הזו. הווריאציות כאן, בסונטה במי מז'ור, קצת יותר פורצות דרך. אז זו היצירה. בעיקרון, יש מוזיקאים שאפילו טוענים שהפרקים הראשון והשני הם פרק אחד, שני צדדים של אותו מטבע, והם עומדים כנגד הנושא והווריאציות בנפרד. אז גישה מאוד מאוד חדשה, מאוד אינטימית ומאוד מעניינת לצורת סונטה. הסונטה הראשונה משלוש. אני מגן אותה עכשיו, ולאחר מכן נדבר קצת על הסונטה בלה במול מז'ור, אופוס 110. אני רק מבקש להזכיר, מי שטרם עשה זאת, מתבקש להעביר את הרינגטון של הטלפון שלו למי מז'ור,